שלום, ברוכים הבאים, אני ליאון בגיים. שלום חברים. בנס אליי ליאון. ליאון, תירשמו לערוץ, תשימו לייק. אני משחק ברובלוקס ואני משחק עם דוד שלי, קוראים לו הדר. אני בשיחת טלפון ואני עכשיו נכנס אליו. בנס, ליאון, אני אוהב אותך, תקשיב. אני יודע, זה משהו הכי טוב שבארץ. לא, תיכנס אליי, בבקשה. אני נכנסתי אליך. איפה הבית שלך? אני בית של חללית. מה אם בנה כזה מהר? ודאלמן, זה נבנה כזה מהר. איפה הבית שלך? הבית שלי עם ירוק. אני אתן לך להיכנס, אבל בבקשה אל תהרוג אותי. איפה ירוק? אני לא רואה שום ירוק. כחול. ליאון, יאללה, תקפוץ רגע. תקפוץ. יופי, בוא. אתה... תקפוץ דקה. הנה, ראיתי אותך עם החיית מחמד. יאללה, בוא תכנס לבית שלי. יאללה, בוא. טוב. רגע, לך תזכור, יש לך לייזרים בכניסה? כן, יש לי. אז לך תזכור את הבית. מה, לך אין לייזרים? אתה לוחץ בכפתור האדום הזה. כן, אני יודע, הבוס בא. הבוס בא, אני יודע מה לעשות. תזכור אתה ברגע הזה. תזכור את הלייזרים. ליאון. לסגור את הלייזרים, שכחתי. מה לסגור את הלייזרים? באדום הזה, באדום. אל תהרוג את הבוס, בוא אליי הביתה. לא, אני חייב להרוג כי אני אקבל מלא כסף. אז אני לא הורג את הבוס. מה זה היה עכשיו? הרגו אותי, בוא. לא, אני בבית שלי. איפה הבית שלך? קרוב אליי? לא רוצה, אני עכשיו שכחתי, לא רוצה. תפל. רגע, בוא ליאון, בוא אליי הביתה, בוא. אני חייב להרוג אותו דקה. יש לו... אתה לא חייב. אבל איפה הבית שלך? הנה, אתה רואה אותי קופץ? הנה, רואים לי. הרגו אותי. קיבלתי איזה $1,000,000. אני יכול לקנות משהו כבר. יש לי חיית מחמד. יש לי חיה. איפה אתה, הדר? איפה הבית שלך? תצא דקה מהבית. יצאתי בבית. איפה אתה? אני לא רואה את הבית שלך. תקפוץ דקה. לא. אז למה מקודם ראינו? הנה אתה. ראיתי אותך. הרגו אותי. כמעט הרגים אותי. הדר, אני אסטרונאוט. תפתח את השער עם הלייזרים. אוקיי. לפחות יש כאן סולם.
כן, יש כאן סולם. אז אני אסתפס אליך מהסולם. איך פרצת לכאן? אני ארוג אותו. מה? מישהו פרץ אליך. מה? תהרוג אותו! הוא פרץ עליך מהסולם. אז אני אביא לי כוחות. עוף מכאן, יא מרושע! יא מרושע! מרושע! היי, הוא פח קטן ממני. יא מרושע! עוף! לא יכולים לנצח אותו, מה זה הדבר הזה? אני לפחות קופץ דווקא גבוה. ירד מהבית? לא, עדיין לא. הנה כבר... עדיין לא, הוא ירד מהבית, עדיין לא ירד מהבית. הוא למעלה? אדר, אני בא לבית שלך, דקה תחכה. הנה אתה, ראיתי אותך מקודם. דקה, אני פורץ לבית של מישהו. או הנה הבית שלו. יון, בוא אליי הביתה. טוב, אני באה אליך. הופה. באתי אליך במכה לבית שלך. באתי אל תהרוג אותי. אדר, אפשר לגנוב לך כמה משחקים? לא, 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 לא. אני לא גנב לך כלום. די, נו, ליאון, אתה... לא גנבתי לך, לא גנבתי בוא לך. נראה. בוא נראה. הנה, נו, מה די? תראה לי את הכוחות שלך. זה הכוח שלי, זה גם הכוח שלי, זה גם הכוח שלי. זה כל הכוחות שלי. אמא, מה זה היה? שנייה. אל תזוז שנייה. הבנתי אותך, אתה מנסה אותי. יש לי משהו מיוחד בשבילך. יש לי משהו מיוחד. יש לי עוד כוחות. נראה לי כמה כוחות יעזרו לי. אני הופך לאסטרונאוט. ככה סגרתי פה את כל הבית. ולא תצליח להיכנס. אני יודע מאיפה להיכנס. מהסולם. כולם. איפה אתה, יון? בוס, בוס. יס. לא ראיתי את הבוס. אבל יש לי $1,000,000. יון, בוא כבר הביתה שלי. אני באה עכשיו. עכשיו אני באה. מדבר יפה, ילדים טוב. כן, אנחנו מדברים יפה. אני הופך לאסטרונאוט. עכשיו אני באה אליך. נו, אבל די, נו, אני מתקשרת ולא בא לי לענות. איפה הבית שלך? אימא'לה, מה זה היה? הנה, פה, פה. עם הכדור הזה? אני באה לבית שלך. יש לך סולם. כן, אתה נאמר כולם. אבל איפה הבית שלך? נו, אבל הנה, אתה רואה אותי קופץ? איפה? אני לא רואה אותך קופץ. נו, באמת. הנה
אדום, הנה ראיתי אותך. תפתח לי דקה את הדלת? טוב, לא משנה. תעלה מהסולם. תפתח לי את השער כאן. דקה, אני פותח. לא רוצה לפתוח. אני לא פותח. לא, את השער, אני לא גונב לך כלום, אני ארוג אותך. את השער של המרדגות? כן. לא רוצה לפתוח. או שאני ארוג אותך לנצח. תפתח לי. פתח לך. רוצה לקבל את זה? יש לי כוח חדש. אין לי כוחות. בזבזתי את כולם, מחקתי אותם. אני לא פותח לך את הבית. אין לי את הכוחות כבר. אני לא פותח לך את הבית. אתה עדיין למעלה? לא, ביי. אני לא אבוא בחיים לבית שלך. הופה, הופה. אתה בבית שלך? אני בא לבית שלי. מתתי. זה הבית שלי. היה לי איזה 200 מיליון דולר. אני חייב עוד קומה, רוצים להיכנס לבית שלי? אתה רוצה להיכנס לבית שלי? לא, תודה. אני לא ארוג אותך. לא. אני קופץ דווקא גבוה שאני אסטרונאוט. אני יודע איפה הבית שלך. תצא דקה מהבית. לא. אני לא ארוג אותך. לא. אבל שהוא לא רואה אותי. יא חוצפן! סליחה. יצאתי. תיכנס מהלייזרים. יש לי כוח חדש. תיכנס מהלייזרים, מה אכפת? אני מותר לא- לך להיכנס מהלייזרים. לא מותר. נו, אז רק תנסה, בוא נראה. לא מותר, אני יודע, אני רואה אדום. נו, אבל די, בא לי שתנסה רק וזהו. נו, אני יודע, אמרתי לך, הבוט בא. יאללה, בוא נהרוג אותו, בלי להתלחם עכשיו. אני הופך לאסטרונאוט. לקחתי בלון, כי זה עושה טוב. להרוג לי את הבוט. רוס, אתה תשלם על זה. לא, הבוט בא אליי. הבוס בא לך. אל תנסה לא בא אותי. אליי. הרגו אותו כבר. אני ארוג אותו עם החרב שלי. מה יש לך חרב? בוא ניקח את כל הכסף. כסף. אוי, לא מניה עכשיו. הרגו אותי. הרגו אותי. יש לי איזה 100 מיליון דולר. יש לי עוד כוח חדש.
אני אתקשר אליך? טוב. יש לי עוד כוח. בוא ננסה את הכוח הזה. יש לי כוח מדהים! אני בתוך החללים. וואט הסיגמה. מי פרץ אליי הביתה? מי פרץ אליי הביתה? איך? עוף מכאן! הופלה. טוב. אתה רוצה לדבר איתו? זה הפוך. אתה יכול להתקשר אליו? כן. תתקשר אליו. אדר. יש לי כוחות חדשות דווקא. ליאון. דקה, אתה לא רואה אותי. אני בונה את הבית שלי, ליאון. טוב. מישהו פרץ אליי הביתה. אדר, רוצה שאתה תיכנס לבית שלי? כי יש לי כוח שאתה יכול להרוג את מישהו שיש לך... שמישהו פורץ אליך הביתה, בוא תכנס אליי. אבל מישהו בא אליי הביתה. אז בוא תכנס אליי, אני פותח לך את השער. דקה, אני אפתח לך את השער. הבית שלי כחול. אני באה אליך. אני אעזור לך. אני רואה את זה. אדר, תפתח. אדר, בטעות פרצתי לך. בטעות לא הלכתי מהסולם, הלכתי מהשער של הלייזרים. למה, אתה בא אליי הביתה? כן, אני מציל אותך. אל תדאג כבר, אין לי שום דבר בבית, אף אחד לא יש. מי מלא? מה זה היה רגע? מה, עשית עליי פיצוץ? לא, אני בפנים בבית שלי. אז מי עשה עליי הרגע פיצוץ? כשהייתי קרוב לבית שלך. אתה למעלה? לא. אתה בבית שלי כבר? הורגים אותי! אני פורץ למישהו על הבית. אני פורץ לבית של מישהו. בוא אליי הבית. אני פורץ לבית של מישהו ואני יודע מה אני אעשה לו. אני ארוג אותו. לא, בוא אליי הביתה. עכשיו אני אבוא אליך. באתי לבית. הבית שלו סגור, נעול.
תבוא אליי הביתה. הנה, למישהו... הרגו אותי. באמת ליאון. ביי לצופים. ביי לצופים. תודה. תעשו לייק. אני באה אליך הביתה. תודה, תעשו לייק.